מאוד אדישה, מאוד כזה, זה לא עובד, זה לא נגע בכלל, ובגלל שהייתה 100% מהפידבק שקיבלתי, כי לא השמעתי את השיר הזה לאף אחד, אז אמרתי, אוקיי, סבבה, אם היא חושבת ככה, אז בטח כולם חושבים ככה, אז היא דוחף את השיר הזה למגירה, וזהו, וזה לא עובד. פסט פורוורד איזה 2-3 קדימה, אני חושב. ישבתי עם קורפק לנגן, ישבנו באיזה ערב, ניגענו ביחד, ואין לי מושג איך, פשוט אמרתי, טוב, אני אנסה... פשוט אעשה את השיר הזה. זה שיר מאוד, מאוד, כאילו, מאוד פשוט, הוא רק גיטרה, הוא לא צריך יותר מזה. גיטרה קלאסית, ארפג'ה של אקורדים. וקורפק ממש אהב אותו, ואני כזה, הרגשתי מוזר, כזה, מה, זה שיר גרוע ונורא. מה אתה רוצה ממני? אני צודק, אני אומר שהשיר הזה גרוע, אני צודק. אז אמר לי, לא, אתה טועה ואתה מטומטם. חבר טוב, שאומר לך את האמת בפנים.